מנהלת בית הספר ועוסקת שנים רבות בחינוך. אני אשמח לשתף אתכם בפעילות שעשיתי בבית הספר לאחרונה ונהניתי במיוחד, גם מבחינת תוכן, גם מבחינת איכות, מכל הבחינות שסדנה יכולה לספק והרבה מעבר. הזמנתי את עולמי יוזמות חינוכיות לסדנת יצירה. קיבלתי הרבה יותר מסדנה. קיבלתי סדנת יצירה עולמית, סדנה מקצועית במיוחד מכל הבחינות. סדנה שהיא לא רק יצירה, אלא היא נותנת גם מסר, גם סמוי וגם גלוי. סדנה שלאורך כל הסדנה הילדים שמחים, מאושרים. הרגשתי שמיוזמי הסדנה נתנו מעל ומעבר, חוץ מהבחינה המקצועית, גם בלארג'יות. כל החומרים היו איכותיים במיוחד ובשפע לא רגיל, הרבה מעבר למספר הילדים שביקשתי עבורם את הסדנה. מבחינת צוות, הם הגיעו עם צוות ענק שנתן מענה לכל ילד, ולא היה ילד אחד שלא היה שותף מלא לכל פעילות הסדנה. גם אני כמנהלת הייתי שותפה לסדנה ונהניתי והתרשמתי מאוד. תוך כדי הסדנה הראשונה בניתי סדנה נוספת איתם, והפעם כבר ביקשתי מראש מה המסר שאני רוצה שהם יבנו לי, וזה היה מתוקתק. הזמנתי סדנת אפייה לפני פורים, קיבלתי משהו שאני לא מכירה בכלל בתחום. כל הילדים קיבלו בצורה מסודרת וארוזה, קמח, מסודר, מדוד, שקול. כל שאר החומרים של האפייה לא היה חסר, לא היה בצמצום. כל ילד ידע לעבוד לפי ההוראות, שזה היה המסר הסמוי, והיה את המסר הגלוי האחר של עבודת צוות, של יצירה, של שמחה, וכמובן הקשר לפורים. כל ילד גם קיבל דף עם מסר על כל הנושא של אוזני המן, כל הנושא של פורים והשותפות, ויצא הביתה עם יצירה יפהפייה. האווירה בסדנה הייתה נהדרת. יוזמי הסדנה באמת נתנו את מוחם וליבם כדי שהכל יצליח, ומהגדול ועד הקטן, מהמנהל ועד אחרון הילדים, יצאו באמת מרוצים. המילה יש תמורה לאגרה היא קלישאה, כי זה הרבה מעבר. אני כבר אחרי סדנה שלישית איתם, לקראת שבועות הזמנתי סדנה של פרחים. זה היה משהו חלום, זאת הייתה הפעם הפעלה בחוץ, לא בפנים, והיא הייתה אחת הסדנאות הטובות שראיתי. הילדים באמת יצאו עם גם ערך רוחני לחג, וגם ערך של עבודה בקבוצות יפהפייה, גם עם הכללים הדידקטיים של לעבוד בסדר, וגם עם הפינה העצמית של הטעם האישי של כל אחד, עם המבחר הענק שהם הביאו בתוך כל הסדנה הזאת. אני מרגישה צורך באמת להמליץ, לשתף. זה לא רק כדאי, זה גם נכון וגם כדאי וגם רצוי, כי הסדנה והערך המוסף שלה תורמים המון לחינוך של הילדים שלנו ולאיכות החיים שלהם. המון הצלחה.